אהלן, טיפ חשוב לצילום, אל תיבהלו, עוד מעט תראו אותי יותר טוב. אז אני רוצה לדבר על פנס תאורה, אני מחזיק כאן אחד כזה, ואני אדליק אותו, תראו מה יקרה. אוקיי, אתם כרגע רואים בעיקר את האור, ואני אסיט אותו ככה שתראו אותי, ותראו איזה יופי פתאום אני נראה כאשר אני שם גוף תאורה עליי ואני שולט בו. אני קובע כמה הוא קרוב או רחוק, כמה רואים אותו בפריים וכמה הוא נמצא מחוץ לפריים, כמה הוא גבוה או נמוך, כן? ובעצם אפשר לעשות עם זה הרבה דברים. אגב, יש לי כאן עוד אחד כאן מאחוריי, זה, ופשוט תשתמשו. אני חיברתי אותו למקל, אני עשיתי על זה פוסט כדי שתוכלו להבין קצת יותר על הגוף תאורה הזה ודומים לו. לא חייבים להיצמד לדגם או לחברה מסוימת, העיקר שיהיה לכם גוף תאורה שאתם עובדים איתו, זה יכול לייצר לכם אחלה תמונות.